אתכם, אנחנו נמצאים בבית של נדב אטלגר בנחל הקישון 17 בית שמש, איתי באולפן שלי, תגידו שלום לאיציק, איציק אלן, תגיד לנו איציק, בי אתה ואת השם משפחה שלך להקלטה. איציק. שם משפחה? את השם משפחה שלך תגיד. למה? להקלטה, רק ש... איציק פרש. איציק פרש, החבר שלי איציק נגר אסי, בוא להיות שרת בית שמש. כאן איתנו, איציק והוא, אבל אתה פה איתי באולפן, קבלו בבקשה את השיר שנקרא My Child, חלק 2, Golden Sea Remix, כלבת הים המוזמת, זאת הגרסה הזאת, סודם של עצי המגנוליה, באנגלית מגנוליה, trees, trees, T-R-E-E-S, ואני, אם היית מטורף הזה, דרך וסטרמן סיטי, קבלו אותנו פה, לייב, דרך גורדון תל אביב. That song goes for over 6 West Ham where I was born. Anglia, איפה שנדב נולד. כל החבר'ה שלי שם, זה L.I.I. מג'ן על השיר שאמרתי לכם מתוך האלבום לסטרטיס אליים, The A Sessions. עצי המגנוליה. Thank you.
גם לאיציק, ביי לכם ולהתראות.